אם אתם מחפשים יום גיבוש עם ערך חברתי לעובדים שלכם, במקום הכי מיוחד במרכז הארץ, מקום שבו יוצאים מהעיר, מהמשרד, באים אל הטבע, אז אתם מוזמנים להגיע לחווה של חזית הבית. אצלנו תקבלו סדנאות בטבע, סדנת נגרות, סדנת חידוש רהיטים, אומנות, ארוחה כיפית ופסטורלית במטע הזיתים, הרצאה בסלון האירועים שלנו וסיור באנגר שהוא המקום הכי מיוחד בעולם. חזית הבית ממשיך ומלביש בתים בחינם ובהתנדבות לעוד הרבה משפחות שזקוקות לעזרה. לחטופים, מפונים, רווחה, נשים ממקלטים, חיילים פצועים. אספנו דירה שלמה, אספנו כוסות, לכל הכניסה, אספנו שולחן, אספנו כיסאות. בכל יום פעילות אנחנו מלבישים ל-15 משפחות שונות את הבית. כל הציוד מגיע מתרומות שהאנגר מקבל מאזרחי ישראל, והוא מסודר כמו חנות לבית, רק שהכל יד שנייה והכל בחינם ובתרומה. כבר ביקרו אצלנו המון חברות וארגונים, ביניהם גוגל, מייקרוסופט, צ'ק פוינט, אפל, אמדוקס, אלביט, אינטל, סאנו ועוד המון. אז בואו אלינו ליום שהכל נמצא בו במקום אחד, שילוב של אומנות, נגרות, טבע, אוכל טוב, אנשים טובים, התנדבות, השראה, בקיצור, חזית הבית.